מסכת כתובות דף מ"ט, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף מ"ט עמוד א', באמצע העמוד במשנה. אומרת המשנה, אב אינו חייב מזונות ביתו. האב לא חייב מזונות ביתו. זה מדרש, ועכשיו, זה מדרש דרש רבי אלעזר בן עזריה לפני חכמים בקרבי יבנה. כתוב ככה, הבנים ירשו והבנות יזונו. נכון, כשאני אומר הבנים ירשו זה אחרי מיטה, והבנות יזונו, זה הכוונה מחיים. אבל כאן הוא רוצה להגיד מה, הבנים אינו יורשים אלא לאחר מיטת האב, אף הבנות אינן יזונות אלא לאחר מיטת אביהם. זאת אומרת, כמו שהבנים יורשים רק אחרי מיטת האב, אותו דבר גם כן הבנות יורשים רק אחרי מיטת אביהם. אז פירה זה רשי, מה הבנים כאלה יורשים? מדובר כאן לגבי כתובת האימא שלהם, כמו שקראנו זה, כתובת בנין דכרין. אומרת הגמרא, במזונות ביתו עוד אינו חייב, במזונות בנו חייב? משמע מכאן, תדקדק מהמשנה, במזונות ביתו לא חייב, אבל במזונות בנו חייב. וחוץ מזה אפשר לדקדק עוד דבר מהמשנה. ביתו נמי חובה עוד אליה כמצווה איקה, כשאני אומר אינו חייב, והכוונה אפילו לא מצווה, אז אם הייתי אומר לא מצווה, אז הייתי צריך להגיד אינו מצווה, אינו צריך. וכאן אני אומר אינו חייב, משמע מכאן שיש כן מצווה, יש כן איזה ציווי שיזון את ביתו, אומרת הגמרא, המצווה איקה, מה אני מתתי, כמו המשנה, מי המשנה הולכת, לא רב מאיר, לא רב יהודה, ולא רב יוחנן במוקה. והגמרא מסבירה, נתניה, מצווה לזון את הבנות קל וחומר לבנים, דאז כי בתורה דיבר רב מאיר. עלי בדי רב מאיר, מצווה לזון את הבנות, כל שכן את הבנים, שהם עוסקים בתורה. זה דברי רב מאיר. ומה נפקא מינה? שזאת אומרת, נפקא מינה, אם אין מספיק את מי זנים, את הבנים או את הבנות, אבל רואים מכאן כבר על ההתחלה, לפני שהגמרא תסביר את זה נראה את זה עכשיו, שבמשנה שלנו משמע שהבנים חייבים, את הבנים הוא חייב לזון, וכאן הוא אומר, מצווה לזון גם את הבנים וגם את הבנות, זה גם מצווה ולא חובה. רבי יהודה אומר, מצווה לזון את הבנים, קל וחומר לבנות, משום זילותה, דהיינו, רבי יהודה אומר אותו דבר, אבל הוא מתחיל מהבנים, וקל וחומר לבנות, משום זילותה, אז בעצם לפי רבי יהודה זה מצווה ואין חובה לבנים. רבי חנן בברוקה אומר, חובה לזון את הבנות לאחר מיטת אביהן. זה כמו שכולם מסכימים, אבל אחרי אביהם, אלו ואלה אינם נזונים. מה הכוונה? לא מצווה ולא חובה. שואלת הגמרא, מה אני מתתי? אי רב מאיר, אמר בנים מצווה. והרי אנחנו מהמשנה, אנחנו למדנו שבנים זה חובה. אי רבי יהודה, אמר בנים נמי מצווה. זאת אומרת שבנים גם כמצווה, זאת אומרת, זה במשנה ראינו שזה חובה. אי רבי יוחנן בברוקה, אפילו מצווה נמי לאיקה. זאת אומרת, ליבד רבי יוחנן בברוקה, אי אפשר להגיד אפילו, אין אפילו מצווה. לא את הבנים ולא את הבנות, אז אם כן, זה נגד משנתנו. אומרת הגמרא, איבא אתם רב מאיר, איבא אתם רב יהודה, איבא אתם רב יוחנן בברוקה. אפשר להסביר את זה גם על איבא דרב מאיר, גם על איבא דרב יהודה וגם על איבא דרב יוחנן בברוקה. והגמרא מסבירה. איבא אתם רב מאיר, ואחי כאמר, שהרי רב מאיר אמר, שמצווה להזון את הבנים ואת הבנות, קל וחומר את הבנים שעוסקים בתורה, נכון? אחי כאמר, אומרת הגמרא, ואחי כאמר, אב אינו חייב מזונות ביתו, והוא עדין לבנו. הוא לא חייב לא מזונות ביתו, ואותו דבר לבנו. המצווה בביתו איקה. קל וחומר לבנים, אבל יש מצווה בביתו, קל וחומר לבנים, למה? משכיוון שעוסקים בתורה, נו ועד קטני ביתו, למה אמר לביתו? אומרת הגמרא כמה שמענו, זה משהו בא ללמד אותנו, ואפילו ביתו חובה הוא דליקה המצווה איקה, אפילו ביתו שאין בזה חובה מכיוון שהיא לא עוסקת בתורה, אבל בכל אופן, אף על פי כן שהיא יותר קלה, בכל אופן יש מצווה. והיא בהתאם הרבי יהודה שסובר מצווה בבנים, וכל שכן בבנות משום זילותה. ואחי כאמר, אבינו זכאי במזונות ביתו, וכל שכן לבנו. המצווה בבנו, איקה וקל וחומר לבנות משום זילותה. נו, ועד הקטני ביתו, למה אנחנו אומרים ביתו? הקמה שמלנד, אפילו ביתו חובה לאיקה, אפילו ביתו שיש זילותה, אין חובה, יש רק מצווה. ואם אתם הרבי יוחנן בברוקה שאומר שבחייהם לא חייבים, בחייו הוא לא חייב לזון לא את, לא את בנותיו ולא את בניו, ואחי כאמר, אין חייב מזונות ביתו והוא עדין לבנו. והוא עדין אפילו מצווה למיקליקה, גם מצווה לא צריך. ועדת בנות לאחר מיטת אביהם חובה, הרי בנות אחרי מיטת אביהם זה חובה, הוא אומר, תן אינמי אינו חייב, אבל אין אינמי לא רק שאינו חייב, אלא אפילו מצווה. אלא זה לא מצווה. עכשיו אנחנו נראה שלוש דינים, של, שלוש דברים של רב אלעאי, שהוא למד על, שהתקינו באושה, זה אחד המקומות שהסנהדרין גלו. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעאי, אמר השלקיש משום רבי יהודה בר חנינה, אז רבי אלעאי אמר בשם השלקיש, בשם רבי יהודה בר חנינה. באושה התקינו שיהיה אדם זן את בניו ואת בנותיו כשהם קטנים. זאת אומרת, התקינו לזון את הבנים ואת הבנות שהם קטנים. מסביר זה רשי, שהם קטנים עד שיגיעו לשתי שערות, הכוונה בנים בגיל 13 שלה ויום אחד עם שתי שערות, ובנות ב-12 שלה ויום אחד. אומרת הגמרא, אי באלו, הלכת הכבתי או אין הלכת הכבתי, האם הלכה כמו רבי אלעאי או אין הלכה כמו רבי אלעאי. אומרת הגמרא, תשמע, בוא ותשמע ותראה. כי אב ואתו לקמד רב יהודה, שהיו באים דבר כזה לפני רב יהודה שלא רצו לזון את הבנים ואת הבנות שלהם, אמר להם ככה, ירוד ילדה, הכוונה תן,
ילד את הילדים שלו ואבני מטה שדיה, והוא זורק את זה על בני העיר שהם יפרנסו אותם. אז אם כן, אנחנו רואים שזה שהוא ניסה להשפיע, לבזות אותו, אבל לא הכריח אותו, משמע מכאן שאין להלכה כמו רבי אלעא. אומרת הגמרא, כי ואתו לכמד הרב חיסדה, שהיו מגיעים לפני רב חיסדה, אנשים שלא רוצים לפרנס את הילדים שלהם, אמר להו, כפולו עשית בציבור, תקחו קערה, תפכו את זה ותנו לו לעמוד בציבור, וליקום יעמוד על הקערה, ולמה ויגיד ככה, אורווה באי בנה, והוא גבר לא באי בנה. הכוונה היא כזאת, שהאבא יצטרך להחריף ואגיד, העורב מאכיל את הילדים שלו, ואפילו, ואני לא מאכיל את הילדים שלו. יש כאלה אומרים שזה לא, לא האבא, אלא חזן הכנסת אומר את זה. שואלת הגמרא, ואורווה באי בנה, וכי העורב מאכיל את הבנים שלו? והכתיב, והרי ראינו בתהילים כתוב, לבני עורב אשר יקראו, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מזן את בני עורב, כי העורב לא זן את הבנים שלו, ולכן הקדוש ברוך הוא שם שם כל מיני תולעים שיהיו שם, מהצורה שלהם, כדי שיוזונו מזה. אומרת הגמרא, לא כשהיה בחברה באוחמה, הכוונה היא כזאת, כשהעורבים הם קטנים, הנוצות שלהם לבנות, חלק מהעורבים. ולכן במקרה כזה, העורב מסתכל, אומר, זה לא הבן שלי, לא רוצה להאכיל אותו. כשנהיה הכנפיים שחורות, אז הוא כבר מתחיל להאכיל אותו. אומרת הגמרא, כי ואתי לכמד רבה, אמר לה, ניחא לך דמית זה נבניך מצדקה, כשהיום מגיעים לפני רבה דבר כזה, שהבן אדם לא רוצה להאכיל את הילדים שלו, אמר, תגיד לי, מה אתה רוצה, שכולם יזונו מצדקה הילדים שלך? אומרת הגמרא, ולא אמר דלא עמיד, הכוונה, כל זה מדובר כשהוא לא בן אדם עשיר, הכוונה שאין לו כסף בשפע, מה שנקרא, אבל עמיד, אבל אם הוא עמיד, כפין אלה, לא רק מבזים אותו, אלא כפים אותו, על כורחה, בעל כוחוף שלא בטובתו, כי עד רבה, כמו שרבה, כפי לרב נתן בר עמי, ואפיק מנה ארבע מהזוזי לצדקה, הוא הוציא את רב נתן בר עמי, הכריח אותו לתת 400 זוזים לצדקה, זאת אומרת, אם אתה מכריח אותו לתת לעניים, כל שכן, שאתה מכריח אותו לתת לילדים שלו. עוד מימרה של רבי אלעא, אמר רבי אלעא, אמר ריש לקיש, באו שהתקינו הכותב כל נכסיו לבנה, והוא ואשתו ניזונים מהם. הכוונה היא כזאת, באו שהתקינו, שבן אדם כותב את כל הנכסים שלו על הבנים שלו, ואז לא נשאר לו בנכסים, ואז פתאום הילדים שלו מחליטים, אנחנו לא מפרנסים את ההורים. אומרת הגמרא, הוא ואשתו ניזון בהם, זה היה התקנה של אושה. אומרת הגמרא, מתקיף לרב זרע ויתם הרב שמואל בן נחמני, גדולה מזו אמרו. אומר רב זרע ויש כאלה אומרים רב שמואל בן נחמני, מה צריך בכלל את הגזרה של רבי אלעא? אנחנו ראינו דבר יותר גדול מזה. אלמנה ניזונת מנכסיו הוא ואשתו. אלמנתו ניזונת מנכסיו הוא ואשתו מבעיה. הכוונה היא כזאת. נראה לכמן עוד מעט שמדובר כאן כשבן אדם מת נפטר מן העולם והבת שלו יורשת את הנכסים. אז בזה אלמנה שלו ניזונת מנכסים שלו. עכשיו לא רק זה, הבת הזאת התחתנה עם מישהו אחר והבן אדם מקבל את החוש שלה, הוא משתמש בזה בתור נכסי מילוג. אז במקרה כזה אנחנו אומרים שעדיין ניזון. וגם כשהבת מתה והבעל יורש את הכל, עדיין האלמנה ניזונת. ואומנם מסביר הזה רשי שאנחנו יודעים שמשום תקון העולם הם לא יכולים ליזון מהנכסים שהלקוחות לקחו, והרי בעל בנכסי אשתו לקוח הוא, אבל כאן אין בעיה של תיקון העולם. מה זה תיקון העולם? תיקון העולם זה כשאני מוכר את הנכסים שלי, ואז אשתו והילדים לא יכולים לנזון מזה, למה? מכיוון שאף אחד לא יקנה קרקעות יותר, אבל כאן הבעל קיבל את זה בחינם, אז זה בסדר גמור. אומרת הגמרא, אז אם כן, אז אם האלמנה ניזונת ממה שהבעל יורש מהבת, על אחת כמה וכמה, הוא ואשתו, על אחת כמה וכמה, ושלח רבין באיגרת, שלח רבין באיגרת. מי שמת והניח אלמנה ובת, אלמנתו ניזונת מנכסיו, ניסית הבת, אלמנתו ניזונת מנכסיו, מתה הבת, ואז הבעל ירש את זה, אמר רבי יהודה בן אחותו של רבי יוסי בן חנינה, על ידי היה מעשה, ואמרו אלמנתו ניזונת מנכסיו, הוא ואשתו מבעיה, זאת אומרת, אם אלמנתו ניזונת מנכסיו, על אחת כמה וכמה, הוא ואשתו, אז למה צריך את התקנה של אושה שם רבי אלעא? אפשר ללמוד את זה לבד? אומרת הגמרא, לא, מה עוד אתם, מה אתה מודלי כדי תרח, אבל אחת נתרח לדידה ולדידה, כמה שמה לה, אומרת שם, ודאי שהאלמנה ניזונת, למה? כי בעלה כבר מת, ואין לה למי מקבל מזונות, אז ניקח את זה מהבעל של הבת, אבל כאן הוא חי, ואשתו חיה, אז הוא יפרנס את אשתו. אומרת הגמרא, כמה שמה לה מתקלת אושו, שבזה אנחנו אומרים שהבנים יורשים, הבנים יורשים שקיבלו את החסים בחיי אביהם, אז הם צריכים לפרנס את אבא ואת אמא שלהם. איבאלו, הלכת הכבטה, עולת הלכת הכבטה, הם הלכה כמו רבי אלעאי, דהיינו שמי שכותב כל החסב לבדיו, האם הוא ואשתו ניזונים מהם או לא. תשמע דרב חנינא ברבי יונתן אבא קיימא,
רב חנין ורב יונתן היו עומדים. אתה הוא גברה, גחין ונשיק לרב יונתן הקרי. בא בן אדם והתכופף ונשק את רב יונתן על הרגליים שלו. אמר לרב חנינה, מה היה? שואל את רב חנינה, רב יונתן, מה הוא מנשק את הרגליים? אמר לה, כותב נכסיו לבניו הוא. הוא כתב את הנכסים לבנים שלו, וכשהוא רצה להתפרנס, הילדים שלו אמרו לו, ביי ביי באבלה, אנחנו לא מפרנסים אותך יותר, תסתדר לבד. ועשיתינו לזנה, אני הכרחתי אותם, כפיתי אותם לזון אותם. אז עכשיו, במקרה כזה אנחנו אומרים, אי אמרת בישלם עליו דינה משום אחרי, עשינו. אם תראו, זה לא דין, לכן הוא היה צריך להכריח אותם, והוא נשיק לו את הרגליים, אלא אמר דינה, עשינו בהינה, וכי צריך לקפות אותם, לקפות את ההלכה, וגמרנו. אלא אין כאן גלוג מילה טובה, ולא צריך להחזיק לו טובה, שום דבר. זה המקרה השני של רבי אלעאי. מקרה השלישי של רבי אלעאי, אמר רבי אלעאי, בושה התקינו המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. בן אדם שהוא מבזבז כסף לצדקה, אז הוא מרוויח נגיד 100 שקל, מקסימום הוא יכול לתת 20 שקל. אומרת הגמרא, אתה נהנה מאחי, ראינו ביתה, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. למה? שמה יצטרך לבריאות? ועכשיו, אם הוא יבזבז יותר מחומש, הוא יצטרך לבריאות, אז מה, אתה תיתן את הצדקה, ובסוף אתה תצטרך לחיות מהצדקה? הוא מעשה באחד שביקש לבזבז יותר מחומש ולא הניח לו חברו. אומנו רבי שבב, היה בן אדם אחד שרצה לבזבז יותר מחומש, והחבר שלו שנקרא ושמע, רבי שבב לא נתן לו לבזבז. אומרת הגמרא, ואמר לי, יש כאלה אומרים, רבי שבב רצה לבזבז יותר מחומש ולא הניחו חברו, אומנו רבי עקיבא. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן ביתי מרב אחא בר יעקב, מה יקרא, מאיפה לומדים את זה, שהמבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אומרת, כתוב שיעקב אבינו, כשהוא חלם את החלום בבית אל, כתוב, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. מה זה עשר עשרנו? עשר ועוד עשר, זאת אומרת, מתוך מאה, יש עשר ועוד עשר, זה חומש. פעמיים עשר זה חומש. זאת אומרת, ממאה עשר זה 10%. ועשרים זה חומש. אומרת הגמרא, והיה לו דם מייסורי הבטרה לייסורי הקמה, סליחה, זה לא חומש, למה? כי אם אתה אומר, ממאה אתה נותן 10, כמה זה יוצא? 10. 10% אתה נותן זה 10. עכשיו, מה נשאר 90? מ-90 אתה נותן 10%, כמה זה יוצא? 9. אם כן זה יוצא 19, זה לא יוצא 20. אומרת הגמרא, אמר רב אשי, עשרנו לבטרה כי כמה. לא כתוב עשר עשר, אלא כתוב עשר עשרנו. בא להגיד לנו שהעשור השני כמו העשור הראשון. הראשון זה 10 וגם השני זה 10. אומרת הגמרא, אמר רב שימי בר אשי, ושמועות הללו מתמעטות והולכות. דבר ראשון, השמועות האלה מתמעטות והולכות. דיינו, קודם כל רב אלעאי אמר בשם ריש לקיש, בשם רבי יהודה בר חנינה. אחר כך רב אלעאי אמר את זה בשם ריש לקיש, ובסוף המאמרה האחרונה רב אלעאי אמר את זה בשם עצמו. וסימן, מה הסימן שכל השמועות האלה כתבו ובזבזו? לא, קטנים כתבו ובזבזו. המאמרה הראשונה, זה מדובר שם לגבי קטנים, שיהיה אדם זן את בניו ובנותיו שהם קטנים. המאמרה השנייה של רב אלעאי, הכותב כל נכסיו לבניו, זה כבר כתבו. והמאמרה השלישי, בזבזו, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. עכשיו בואו נראה את ההלכה. עכשיו, אנחנו יודעים שיש מוכרים את הקרקע, את הקרקע שלהם לגוי. ואז מלך כבר לא, יש לו קניין בגוי, ואז לא חל על זה שמיטה. נחלקו בגמרא, האם יש קניין לעובד כוכבים בארץ ישראל להפקעה מדי מעשר? דהיינו נוכחי שקנה קרקע בארץ ישראל. האם קניינו ועלותו על הקרקע מפקיעה מגידולי הקרקע את חובת ההפרשת תרומות או מעשרות? זאת אומרת, במקרה כזה שאני מכרתי לגוי את הקרקע, והגוי מגדל את הקרקע, אז ודאי מגדל את הפירות. אבל האם הוא לא צריך להפריש תרומות או מעשרות, ומי שקונה ממנו צריך להפריש תרומות או מעשרות או לא? הרמב״ם והשולחן ערוך פסקו שהעקום שקנה קרקע בארץ ישראל אינו מפקיע מגידולים הגידולים בהם את המצוות, אלא הרי הם בקדושתם. לפי הרמב״ם, וככה שולחן ערוך פסק, שאין החינם אי אפשר להפקיע מדי מעשר, וגם דבר שגדל אצל גוי, אז זה לא מפקיע מדי מעשר, וחייב להפריש תרומות או מעשרות. חכמי צפת נחלקו בעניין פירות וירקות שגלו בשנת השמיטה בארץ ישראל בקרקע שבעלות נוכרי, האם נוהגים בהם קדושת שביעית או לא? זה חכמי צפת. עכשיו, הבית יוסף כתב שקדושת שביעית אינה נוהגת ביבול נוכרי, ומה שנפסק את קדושת ארץ ישראל לפקד בקרקע שבעלות נוכרי, היינו לעניין שחוזר ישראל לבנות את הקרקע, הרי קדושה, אולם כל זמן שהקרקע ביד הנוכרי, מופקעת עם קדושתו ואין נוהגים בגדולי דיני שביעית. הכוונה, לפי מרן הבית יוסף, הוא סובר שכשאני מוכר לקרקע, זה לא מפקיע מדי מעשר, הכוונה, כל עוד שזה בידיים של הנוכרי, זה פטור מן המעשר, גם אם אני קונה ממנו. אבל כשקניתי ממנו, אני חייב במעשר עוד הפעם. ואילו דעת המבית,
שאף ביבול נוכרי נוהגת קדושת שביעית, שאין כננו בעלותו של הנוכרי מפקיעה בארץ ישראל לקדושתה, גם שהקרקע עדיין בידו. ואם כן, בירושלים, נהגו תדעת הבית יוסף שאין נוהגת קדושת שביעית ביבול של נוכרי, אולם החזוני שזה הצהל הנהיג במקומות רבים, שגם ביבול נוכרי יש לנהוג קדושת שביעית, ולכן אנחנו רואים הרבה אנשים שרוצים לקחת מהערבה הדרומית, וכן הזה הדרך, מקום שהוא בעצם נחשב חוץ לארץ. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.